אוקיי, אחרי כל ההסברים, התיאורטיים והסיפורים, בוא נראה מה זה אומר תכלס לתרגילים. התרגילים הראשונים יראו לפחות לחלקכם בהתחלה מסובכים, איפה הוציא את זה, מה מומי, אבל תראו תמיד שהכל מסתמך, אני משתמש, באותן ארבע נוסחאות יסוד. לא פחות ולא יותר. זה צריך להיות מול העיניים שלכם, שלחתי לכם לפני ההפסקה. אני כמובן זוכר את זה בעל פה, ובואו נראה מה נתנו פה. אז יש לי כאן מעגל. אני טוען דרך אגב, שהמעגל הזה הוא מעגל מעורב. מסכימים או לא מסכימים? מסכימים. כן. ודאי שזה מעגל מעורב. למה אני מדגיש את זה? גם לפני שהתחלתי את השיעור איתכם, בדקתי למישהו ערעור, והיה תרגיל בבחינה חיצונית, משהו כזה, והיו שני מקורות אנרגיה. ואז הבן אדם עשה חישוב של מה שקוראים, לא קוראים זה R-Total, קוראים זה Z-Total. וכמובן שהוא לא קיבל איזה ניקוד. והוא ביקש ממני, אבי, תגרד לי נקודות. אמרתי לו, מכילה מכבודך, אם יש לך יותר ממקור אנרגיה אחד, זה כבר לא מעגל מעורב, זאת נקראת רשת חשמלית, ואני מזכיר לכם שברשת חשמלית אין משמעות לדבר הזה שקוראים לו זה טוטל. אבי, אף פעם לא אמרת על זה טוטל, אמרת על אר טוטל, נכון? דיברתי על זרם ישר. זרם חילופין, חבר'ה, אני דרך התרגילים, תראו איך אני ממיר לכם כל דבר לסימונים המתאימים. בסדר? אז מי שעשה פה למשל, כרגע, כן, כמו שסרטטתי, יש פה עוד מקור, וירצה לעשות פה זה טוטל, על המקום, מקבל אפס. זה מראה שהוא לא מבין כלום מהחיים שלו. אין דבר כזה זה טוטל, כשיש לך יותר ממקור אנרגיה אחד. שאלה, אם בכל זאת, אני רוצה לפתור את המעגל הזה, יש לי שני מקורות, מה אני צריך לעשות? תבנים. תבנים על מה? על הטבנין, על הזה. על מה שאתה רוצה. אם אתה רוצה ביחס לענף של הר אחד, אז על הר אחד. אני לא שאלתי ספציפית על ענף מסוים. טבנין זה נחמד מאוד שאתם אומרים, אבל זה לא העדיפות הראשונה. זה מחוקים. מתחי צמתים, סליחה. מתחי צמתים. או מתחי צמתים. יפה. יש לי בעיה קטנה. זרמי חוגים, אין בעיה, יהיה לי פה שלושה חוגים. ושום דבר פה לא מתפוצץ, הכל סבבה. הבעיה היא שאין לכם מחשבון שיודע לפתור את זה. פשוט אין. ואתם לא תפתרו את זה ידנית, שלא תעזו. אוקיי? זה עוד לא היה סטודנט אחד, גם סטודנטים שקיבלו 100 אצלי, שהיו תותחי עולם, והיו לי, שהצליחו לעשות את זה במבחן בלי לטעות. תמיד טועים בזה, תמיד. אגיד לי, טוב, אבי, בסדר, לא נעשה זרמי חוגים. נעשה מתחצת. אפשר לעשות המרות? אז רגע, נעשה מתחי צמתים, יש לי פה שתי משוואות, גם כאן המחשבון לא יודע לעשות, לא סולב, לא שתי משוואות ולא שלוש משוואות בשלושה נעלמים, בזרם חילופין. בעיה. איך אנחנו פותרים? הדרך היחידה לפתור את זה, זה באמת לעשות אמרות. אז אפשר לפשט את המעגל יחסית לאיפה שאני אבחר, למשל, אני סתם דוגמה, רוצה לפשט יחסית לענף הזה, אין בעיה, עושים טריק רובו טריק פה, מפשטים, כאן עליו אי אפשר לעשות טריק רובו טריק, זה מקור מתח אידיאלי, אז אפשר לעשות אולי פה משפט ושי למקורות מתח, מי שזוכר. קיצור, מי שחשב שנושא האמרות, טריק רובו טריק ומשפט ושי וכל הדברים, זה סתם דברים מיותרים והלך לפח, טעות בידו. כי אנחנו למדנו את זה במיוחד לתרגילים מסובכים, וכן, יש סיכוי שיהיה תרגילים מסובכים כאלה, בבחינה החיצונית. לא לזלזל ולא לשכוח שום חומר. יש פה מקור מתח אידיאלי. מה? צד שמאל. לא. אבי. כן. אבי. אפשר לעשות, נגיד, ב-R2, אפשר לעשות, נגיד, את R2 ואת XC2, כאילו,
לעשות את זה, ואז טורי, ואז עוד לא פעם אפשר. שזה מגביל. לא אז אפשר. אז אני אמצא את הקטע. לא אפשר, חייב. זה מה שאנחנו נעשה. רצוי? לא רצוי. פה אבי, בתרגיל הזה? חייב. איך חייב. אתה עושה המרה של קבל ונגל? תן לי רגע, אני אראה לך. בסדר? מי רצה עוד לשאול? צביע. אני. כן. לא הבנתי מה זה המקור מתח שסימנת מעל ה-R2. סתם, נגיד, והיה מקור מתח, נגיד. אם היה פה מקור מתח, אתה לא יכול לחשב פה עכשיו זה טוטל, זה שטות. אם יש יותר ממקור אנרגיה אחת, זה כבר לא, אם, זה מעגל מעורב, מה שכרגע מסורטט. עם האדום, עם זה. זה מעגל מעורב? אדון לא. רוזנטל, מה אתה אומר? זה לא מעגל לא, מעורב. לא, כי יש פה עוד מקור. יפה. אם אני חוזר לתרגיל המקורי, זה מעגל מעורב, זה משחק ילדים, זה שטויות. בסדר? מתוך מעגל, לא? הבעיה היא שבזרח חילופין, אין לך מחשבון מתאים לנתח את, את הרשת. אתה לא יכול לעשות מתחצמתים. אתה לא יכול לעשות זירים מרוגים. לא שהשיטות לא עובדות. השיטות עובדות מצוין. מעולה הם עובדות. אבל אין לך את המחשבון שעושה את זה. בעיה. אז לעשות ניתוח מעורב רגיל, פשוט, לאחד נגדים, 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 עד שאתה מגיע למעגל עם מקור ונגד. יפה, אז חלק מזה זה טריק רובוטריק, כי אם אתה רוצה לפשט את המעגל הזה, שיהיה מעגל מעורב, אתה חייב להשתמש פה באמרות, אתה מבין את זה או לא מבין? שוב, אני לא מבין מה הקשר אמרות, אני רואה פה ניתוח מעגל, כמו שלמדנו בניתוחי מעגל מעורב בתחילת הסמסטר, של נגדים ועוד נגדים, ואז אתה מגיע לנגד אחד, מקור. אדוני היקר, אדוני היקר. וזה נקרא מראה. תקל טוב. אם אני שם לך מקור מתח נוסף, שני מקורות, איזה ניתוח מעגל אתה יכול לעשות? זה באמת אי אפשר, נכון? זה המראות. אז מה אני מדבר? על זה אני מדבר, חכם, על זה אני מדבר. אוקיי? בשביל לנתח את המעגל כמו שהוא ככה מצויר, אתה יכול להשתמש באמרות, אלא אם כן תשיג מחשבון שהמלצתי עליו, שקשה מאוד להשיג, אז אין לך הגבלות, אתה יכול לעשות גם 5 משוואות ב5 נעלמים במספרים מרוכבים. לבריאות. תודה. אוקיי, אבל בואו נחזור לתרגיל המקורי שלנו, שזה באמת מעגל מעורב. ואז, אם תשימו לב, ה-ZAB, שהוא ציין פה, זה במילים אחרות, Z total. הוא רוצה את העקבה השקולה של המעגל. לא אומרים התנגדות שקולה, כי עכשיו חבר'ה, אנחנו מקבלים מצב נורא מעניין. יש לי נגדים אורגינל, ממשיים, אמיתיים, ויש לי כאילו נגדים, כאילו נגדים, כאילו נגדים. לא אומרים כאילו נגדים, זה מגעיל. קוראים לזה אגב. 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 ולמה? כי אתם לא זוכרים עדיין את הנוסחה, אני לא מאשים אתכם. בנוסחה של XL, אם אתה רוצה לדעת כמה זה XL, כתוב J אומגה L. J, לא שואלים אתכם, זה מספר קבוע. הכפלה בו מסובבת ב-90 מעלות. L זה מספר קבוע. לא שואלים אתכם. אומגה, חבר'ה, זה מהירות הסיבוב של הגנרטור. מהירות סיבוב של הגנרטור, חבר'ה, פעם אחת אני יכול לשים שיהיה אלף רדיאנים לשנייה, פעם אחרת שיהיה 2,000 רדיאנים לשנייה. רגע, אבי, אתה משנה את אומגה. אם אתה משנה את האומגה, אז גם ה-XL משתנה בהתאם, הוא מגיב בהתאם. בגלל שזה תלוי בתדירות, קוראים לזה אגב. לעומת זה נגד, נגד, נגד זה נגד, כאילו, אין נוסחה משהו עם אומגה. כתוב 10.8 אום, די, דחילק, תרד ממני, נגד זה נגד. בנגד, הוא נשאר תמיד, לא משנה, DC, AC, אותו ערך. לעומת זה, סליל וקבל, ה-so-called התנגדות שלהם, היא תלויה בתדירות
תגיד לי מה מהירות הסיבוב, אני אגיד לך כמה ההתנגדות שלי תהיה. בגלל זה קוראים לזה אגב. כשאתה מחבר אגב והתנגדות, אתה לא יכול להגיד, ההתנגדות השקולה, לא, מה ההתנגדות שקולה? ההתנגדות זה רק לנגדים. אז איך נקרא לזה? קוראים לזה עקבה. يعني יש לי התנגדות, יש לי אגב, צריך היה מילה נרדפת לסכום של שני אלה, אז אומרים, במקום שאתה מתנגד, אז אתה מפריע לי, אז קוראים לזה עקבה, אתה מעקב אותי. אז זה המשמעות. בסדר? אז שכתוב פה ZAB, בעצם במילים אחרות, הוא מבקש, תשמע, תן לי את Z total. עכשיו, התרגיל כאן, איך אחד הסטודנטים קרא לזה בכיתה אחרת, הוא תרגיל מדיום רר. מה הכוונה? עדיין לא 100% מוכן. אני רוצה שיהיה קצת יותר עשוי. צריך קצת לשפץ אותו. מה הכוונה? אולי מישהו פה יכול להגיד לי מה אני צריך לעשות, להשלים, לסדר? אתה מקור מתח. נכון. המקור מתח, חבר'ה, צריך להפוך אותו לאפקטיבי. תראה, אני אעשה את זה איתכם. זה קודם כל לא בסדר. אני לדעתי, יש פה עוד משהו שצריך לשפץ. רגע, אתה אומר שצריך את המקור מתח אפקטיבי כדי לדעת את הזה טוטל? לא. לא. צריך בשביל לפתור את התרגיל, בשביל לפתור את התרגיל, בשביל לראות בכלל את הסעיפים של השאלה, לפני שאני רואה אותה, אני קודם כל ממיר את המעגל, לדמוי ניס, דמוי דיסי, במאת האחוזים. אז למשל כאן... צריך להמיר את העקבות להתנגדות ה... למה? תראה, כתוב לך בעומים. כתוב לך בעומים. לא, השאלה שלי, ה-XC1 וה-XC2, ההתנגדות זה העקב... כאילו ההתנגדות שכתובה זה כבר העקבה? זה לא העקבה, זה כאילו, הגב. כאילו, תמבין מה אני שואל? לא. זה הגב? זה כבר... זה כמעט ההגב. חסר פה משהו כזה. אז זה מה שחסר, לא? צריך לבדוק מה התדירות. לא, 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 לא. שימו לב. ההגבים משתנים המקור מתח, אבי? כן. עם התדירות של המקור. אבי, והתדירות פה זה ה-10 בחמישית, כאילו? כן, זה האומגה, אבל שנייה. שימו לב, מה שחסר כאן, וזה דבר שהוא מאוד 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 נפוץ בשאלות. שימו לב. רואים מה אני הוספתי? את הקידומת. כן, זה הזווית. זה חשוב מאוד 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 מאוד. אוקיי? ה-XL. אם אני לא אשים לו את הקידומת J, כי הקידומת J היא חקוקה בנוסחה. מה עשה כותב השאלה כאן? הוא עשה לי חצי עבודה. Medium rare. אני צריך, אם אני אשכח לשים את ה-J והמינוס J, הלך התרגיל. פשוט הלך התרגיל. טעות מאוד נפוצה של סטודנטים שעושים לי 40 מקביל ל-30. לא נכון! מי שעושה 40 מקביל ל-30, כאילו הוא אמר שיש נגד של 40, מקביל לנגד של 30. זה לא נכון. שאני אומר מינוס J40 מקביל ל-30, וואה, זה ליגה אחרת לחלוטין. זה קבל מקביל לנגד. מאוד חשוב. אבי, אז למה עשו לי את זה ככה במבחן? יש סיבה פיזיקלית, ויש סיבה שאתם תצחקו עליי, לדפוק אתכם במבחן. לראות אם אתם מספיק ערניים. אוקיי? מי שכתב את השאלה, עשה את זה משיקולי לראות אם האנשים ערניים ומבינים עניין. אוקיי? זה חשוב מאוד. אני לא פותר את התרגיל, עד שאני לא מוסיף לכל הקבלים קידומת מינוס J. ולכל הסלילים קידומת J. ואני דואג שהכל יהיה באומים. ועוד דבר, שימו לב שאני הוספתי. איך להפוך את זה לפולארי? לא חייב. את ה-X'ים, את ה-X'ים אתה יכול להשאיר בקרטזי. אפשר לאכול את זה ככה. דבר נורא חשוב, אני מקפיד עליו מאוד. אני יודע שהרבה
הרבה מורים לא עושים את זה, ואני מבקש כן להקפיד, כי ככה גם כתוב הנוסחאון שלנו, אז עולה בלבל לי את השכל, אבי ראיתי בפתרון של מרצה אחר, אבי ראיתי אצל חבר שלי שלומד, כל הקשקושים האלה אני מכיר, תורידו את זה מהלקסיקון, אני מלמד אתכם לפי הנוסחאון של מת, והנוסחאון של מת בלי עין הרע כתוב כמו שצריך. אז מה זה אומר? שימו לב שיש קווים, אני הוספתי קווים מתחת. כל דבר שיש לו זווית, אני שם לו קו מתחת. אוקיי? יש הבדל בין XL ככה ל-XL ככה. XL בלי קו זה 24.4. זה הגודל נטו. לא שווה כלום. לעומת זה XL קו זה J24.4. במילים אחרות כתוב פה 24.4 בזווית 90. איפה שיש לי קו, אוקיי? אני לוקח זוויות. חייב שיהיה זוויות. וזרם חילופין, חייב כל דבר עם זוויות. אבי, בשביל זה כתבת US עם קו? כן. בשביל זה Z total, אבי גם תכתוב קו. בסדר? לא יודעת, אתה מדבר על חוקיות כתיבה? כן, כן. אז למה כאילו לא כותבים את זה? לא הבנתי. אמרתי, well done. סליחה, medium rare. העבודה חצי מוכנה, חצי מוכנה. בסדר? נורא חשוב. נורא נורא חשוב. עכשיו, איך ריבונו של עולם לקחתי את המתח שמופיע פה, ואני הגעתי ל-30 בזווית 0? נורא פשוט. אני מזכיר לכם, יש לנו נוסחה. היא מופיעה לכם בקובץ ששלחתי, אני אכתוב את זה גם פה. אומרים לי, אם יש לך מתח בתלות בזמן, נוסחה שלו היא כזאת. אוקיי? אתה רוצה להמיר את זה לאפקטיבי. מה אומרת הנוסחה? תשמע כפרה, אפקטיבי, קח את האמפליטודה, מה זה אמפליטודה? זה כל הקידומת שיש לפני הסינוס, תחלק את זה בשורש 2. ואל תשכח, קח גם את הזווית, ותשים אותה פה. הנה, קח את זה, שים פה, תחלק בשורש 2. קח את זה, שים פה. למי שלא הבין מה צריך לעשות בתרגיל, הוא נתן לי 30 שורש 2 סינוס, רגע. בתרגיל שלנו, 30 שורש 2 סינוס 10 בחמישית T. בוא נזהה מה צריך לעשות. אני טוען שכל הקידומת לפני הסינוס זה האמפליטודה שלי. זה U-Max. ואני טוען, אופס, מה הזווית פה? 10 בחמישית? לא, זווית. אפס. אפס, אין זווית. כי אז אפס. אין זווית. ולכן, אם אני ממיר את זה למתח אפקטיבי, חבר'ה... כאילו 30. זה בעצם לוקחים את ה-30 שורש 2, מחלקים את זה בשורש 2, ומצמידים לו את הזווית, אבל הזווית היא 0. עכשיו, לא צריך עוד גאון גדול, לא צריך מחשבון. הוא עשה את זה בכוונה, שיהיה קל לעשות את זה לבד. זה יוצא שהמתח האפקטיבי שלי הוא 30 בזווית 0. כלומר, מה לא הבנו? לא הבנתי מה עשית פה בכלל. עבדתי לפי הנוסחה ואמרתי
את המתח החילופין שלי למתח אפקטיבי. הוא נתן מתח חילופין שהאמפליטודה שלו 30 שורש 2. כמה זה 30 כפול שורש 2? שנייה, תעזור לי. כמה זה 30 שורש 2? רגע. 30... 42.6. 42.42. יש לך... 42. לא משנה. יש לך מתח חילופין שזאת האמפליטודה שלו. עד לפה בסדר? מסכים? מבין? כן. פשוט במקום לכתוב 30 שורש 2, הכפלתי לך, שתראה. זאת האמפליטודה. מה אני אמרתי? אני לא עובד עם אמפליטודה. לא סובל את זה. צריך להמיר את זה לדמוי DC, לאפקטיבי. תמיר לי את זה לדולרים. איך ממירים לדולרים? הנוסחה אומרת, חלק בשער הדולר. כמה זה? שורש 2. מה עשיתי? כך, 42.22 חלקי שורש 2. תבדוק, תדע כמה צלך? 30. 30. רגע, רגע, אבי. צריך אבל לקחת גם תנאי התחלה. מה הזווית שלו? זווית אפס. אוקיי, זהו. ככה עושים המרה. אבי, רק בגלל שזה מוקלט, אתה רשמת 44.22. אוקיי, לא קרה שום דבר. האם עד פה בסדר? כן, אבל איפה ראית את הזווית ואת ה... נורא פשוט. כי אני יודע את ה... תבנית, תבנית של מתח רגעי, ואני משווה את התבנית למה שהוא נתן לי. הנה, עכשיו תסתכל לעצמך. אבי, מה קורה פה בעצם עם האומגה? חכה, תערב נתעסק עם האומגה, אבל בשביל לעבוד עם המתח האפקטיבי, איפה האומגה? ברוך השם אין! נפטרתי ממנו. השלב הראשון זה המתח האפקטיבי? נכון. הזווית היא אפס כי זה בעצם... מה מופיע לך אחרי ה-T, ה-T הקטנה? מופיע לך מספר? לא. לא. אז מה זה? אפס. זה הכל. האם עד פה בסדר? אם היה שם T 5, אז היה בזווית 5? נכון. לא T 5. T ו... האם היה כתוב ועוד 5 מעלות? היית שם 5 מעלות. זה T ועוד 5, אבל לא יהיה רשום לי 5 מעלות. לא. בדרך כלל... יהיה רשום רק מספר. בדרך כלל אם נותנים זוויות קטנות, מציינים אם זה במעלות או ברדיאן. הכתבו בדרך כלל 5 מעלות. בסדר? אבי, אמרת שגם כשזה ב-0 מעלות, אתה צריך לרשום את זה, נכון? נכון. אוקיי. Okay. נכון. אוקיי, אז יוצא שקודם כל, כן, משפחת רוזנטל, מה יהיה היום? כל העשר בחמישית סתם נועד לבבל את המוח כאילו פה? לא, חכה, חבר'ה. הנה, עכשיו אני שנייה. אז קודם כל, עצם זה שהפכתי את זה ל-30 בזווית 0, אני מקווה שעכשיו אנשים מבינים מאיפה הבאתי את זה ולמה עשיתי את זה, אני חייב. אוקיי? זה חוק בל יעבור. אז אני יכול לעשות, אוף מפה, ינודניק אחד, אתה מפריע לי. זהו. עכשיו אני יכול לכתוב, יש לי מתח דמוי DC, או במילים יפות, מתח אפקטיבי. אבל זה לא רק הזווית שלו? אני מנסה, לא, זה 30 בזווית 0. לא, זה לא רק הזווית. בסדר? אז מתח יש לי. אני מחוק את זה, אני אכתוב מחדש. זה כאילו 30 וולט בזווית 0, ככה אפשר להגיד את זה, או שזה לא תקן? כן. אם אתה תשים וולט מטר על הדבר הזה, אתה תקבל שהוא יראה לך 30 וולט. וולט מטר, אגב, לא מראה זווית. כי זה מדומיין, לא? זה רק ב... לא, וולט מטר לא מראה זוויות. הוא לא מתוכנן לזה. הוא לא מראה זוויות. בסדר? צריך להתחשב בזוויות האלה.
אבל וולטמטר או אמפרמטר לא נותן זוויות. אחד הטעויות של חשמלאים מוסמכים, או אנשים שעובדים בשטח, שהוא רגיל למצוא, לעבוד עם המכשירי מדידה, והם נותנים לו הכל, 220, 5 אמפר, 20 אמפר, הוא נותן לו רק את הגודל. ואז, כשהוא בא לעשות את החישובים, אין לו בתודעה שיש זוויות, הוא לא מבין את זה. ואז לצערי הרב, נופלים כמו זבובים בתרגילים. אז המכשירי המדידה, מכל מיני סיבות, טכניות וכו', לא נותנים זוויות. האם זה אומר שזה לא קיים? בטח זה קיים. ועל הנייר... אבל יש אבל מכשירים שנותנים לך סדר פאזות, ואז אתה יודע... אני לא מכיר את המכשיר, אבל אם אתה רוצה לראות זוויות, אתה חייב להשתמש במכשיר שקוראים לו סקופ. אז אתה יכול לראות בדיוק את הפאזה ודברים כאלה, ואני מאמין שיש גם מכשירים שהם קצת יותר משודרגים לנוחות של החשמלאים, מחיר גם בהתאם. יש לי מכשיר כזה, אני אראה לך בהזדמנות. אתה יכול לשלוח תמונה עכשיו, זה לא סותר. אוקיי? אז הוא מראה, אבל עוד פעם, גם בפאזות, עם כל הכבוד, מה יש לך? אפס, 120 מעלות, מינוס 120, זה לא, אין לך יותר מדי מה להסתבך. אני מדבר שאתה יכול לקבל בלגן. עוד פעם, לא יהיה לך דברים כאלה בשטח. זה רק במעגלים, תלת פאזי לא מאוזן. לא יודע איפה יש לך דברים כאלה, אתה לא תקבל. תלת פאזי לא מאוזן, ואז יש לך אפשרות שפה יהיה זווית 100 מעלות, זווית מינוס 70 מעלות. אתה ראה לי מכשיר שיש לך, שמראה לך על המקום זווית מינוס 70 מעלות. אני אשמח לראות. מאמין שיש דבר כזה. אני אישית לא ראיתי. תראה לי דבר כזה. לא סדר פאזות RST. לא, לא רוצה את זה. זה משחק ילדים. זה בשביל תלת פאזי מאוזן. מבין מה אני אומר? כן. אז חייב בזרם חילופין כלל ברזל. כל דבר גודל וזווית. תמיד. חוק בל יעבור. מזה גם יובן לכם, למה הוספתי עוד פעם את הקידומות של ה-J-J. עכשיו תסתכלו טוב, המעגל פתיר. למה? כי יש לי מתח אפקטיבי, יש לי כל הקבלים והסלילים עם קידומות J-J בהתאם, הכל באומים, יאללה, בוא נראה מה הוא רוצה. אני בכוונה מדלג על סעיף א', יאל, עזוב עכשיו שאלות. אני מדלג בכוונה רגע על סעיף א', הוא שואל בסעיף ב', קבע את אופי המעגל. וואו, וואו, ומה הפלת עלינו כבר בסעיף ב', האם זה השראותי, קיבולי או התנגדותי? נמק את תשובתך, ונותן לזה רק 4 נקודות, מה הולך פה? מה בעצם הוא מבקש? הוא, במילים אחרות, אומר, תשמע כפרה, אני רוצה שתעשה לי פה Z total. יודעים לעשות Z total, חבר'ה? חושבים שכן. אתם בטוח יודעים. הנה, תסתכלו, מה ההבדל בין התרגיל הזה לתרגיל הזה שפתרנו? זוכרים שפתרנו את התרגילים, את התרגיל הזה? כן. איך עשיתם פה Z total? זוכרים? הנה, תראו. במקביל, בין... כמו בדיסי, חבר'ה. מה אני עשיתי עכשיו? אני לקחתי את התרגיל שקיבלנו, והפכתי אותו למצב שאתם יכולים לפתור, כמו בתרגילים הראשוניים שעשינו ב-AC. זה מה שעשינו עד עכשיו. הנוסחאות המרה שאני נותן לכם פה, הופכות כל תרגיל, בין אם הוא מוכן... חצי מוכן, לא מוכן בכלל, ברגע שאני ממיר את המתחים ואת הזרמים לאפקטיבי, ברגע שאני ממיר את הקבלים והסלילים להגבים, יאללה, יש לי מעגל כמו זה, מה הבעיה? עושים פה זה טוטל כמו בדיסי, עושים פה חוקום, חוק יחוף, מחלק מתח, מחלק זה, כמו בדיסי. אז הנה, עכשיו ברשותכם, אני מבקש שתעשו לי, קחו 2 דקות, ת,
תחשבו בבקשה את Z total. Z total, הקווה שקולה הכוונה, כמו במרכאות, כמו R total של המעגל. אני מבקש שתיתנו לי את התוצאה, גם בקרטזי, כי המחשבה ניתן לכם את Z total, גם בקרטזי, גם בפולארי. כן, מה רצה לשאול? המינוס בזווית זה לעשות אותו במינוס בסוגריים או פחות? תעשה בסוגריים מינוס 30i. המחשבון לא מקבל מינוס J 30, המחשבון צריך לכתוב מינוס 30i. אם אני עושה בזווית זה לא טוב? אתה רוצה לכתוב 30 בזווית מינוס 90? אפשר. אל תתרגל לזה, לא כדאי. אפשר. יצא 20.769. רגע, תן לנו רגע. רגע, תן לאנשים, רגע, יא חביבי. אז הנה, בואו נראה איך עושים פה את Z total. אז אני טוען ש-Z total זה R2 מקביל ל-XC2, בטור ל-XL, בטור ל-R1, וכל זה מקביל ל-XC1. מסכימים? כן. אוקיי, בואו נכתוב את זה ברשותכם. אז זה total. אמרתי שזה R2 מקביל ל-XC2, כל זה בטור ל-XL, בטור ל-R1, וכל זה מקביל ל-XC1. אוקיי. מספרים. זה יוצא לי 30 מקביל למינוס J40. כל זה בטור ל-10.8 פלוס J24.4. כל זה מקביל למינוס J30. כן. עכשיו איך אני מציב את זה במחשבון? מכה אחת, גם אם זה היה ב-DC, אני לא יודע לעשות, אני עושה את זה בשלבים. איך עושים? שימו לב. 1 חלקי 30, ועוד 1 חלקי מינוס J40, כל זה בחזקת מינוס 1, ועוד 10.8, ועוד J24.4. אוקיי, אז עכשיו שלב ראשון במחשבון. 1 חלקי 30 ועוד 1 חלקי מינוס J זה, בואו נראה לכם. הנה, קודם כל אני במוד 2, רואים אני בקומפלקס, ואז אני עושה סוגריים, חזקת מינוס 1, נכנס לתוך הסוגריים. 1 חלקי 30. ועוד 1 חלקי מינוס, מה כתוב שם? 40i. שימו לב, במחשבון, בלוח, במחברת, כתבתי ככה. כתבתי את ה-J לפני. אבל אם אני אכתוב בככה במחשבון, תראו מה הוא נותן לי, סינטקס ארור. הוא לא מבין את זה. אוקיי? הכתיבה על המחברת, זה לא אני המצאתי, ככה כולם כותבים, היא לא מקובלת במחשבון. הנה, הוא מראה לי איפה הוא נתקע. מה אני יכול לעשות? יש שתי אופציות לפתור את זה. האופציה שממש לא מומלצת, זה לשים פה כפל, לשים פה כפל. תסתכלו עכשיו. עכשיו הוא יאכל את זה. הנה, הוא פותר. אני ממש לא ממליץ לעשות את זה. אלא צריך להתרגל, לאט לאט אתם תתרגלו, למרות שבמחשבו, בלוח אני כותב מינוס J40, במחשבו אני אכתוב מינוס 40i. לא, אתם תתרגלו לכל השטויות האלה. הכל בסדר. ואז אני עושה שווה,
והוא נותן לי תוצאה. התוצאה היא שאם אני עושה נגד של 30 אום, מקביל לקבל, אגב של קבל, שהוא כמו נגד של 40 אום, השקול שלי זה, אתה יכול להחליף את זה בנגד של 19.2 אום, שבטור אליו קבל, שההיגב שלו מינוס ג'יי 14.4. מבינים או לא מבינים? כן. אדון רואי, אתה איתנו או לא? בחלוטין איתך, כן. בסדר, זה מובן? רק שנייה אחת ברשותכם. אני נשאר במחשבון, אני רק ארשום את התוצאות על אצלי בדף, תכף אני אראה לכם, 19.2 מינוס J 14.4. מזכיר לכם שהדבר... באיזה יחידות לכתוב את זה באום? זה באום. עכשיו רגע. הדבר הזה היה בטור ל... ועוד. אני עובד לפי הכללים, ועוד 10.8 ועוד 24.4J. אוקיי. רגע, אני אכתוב את זה ברשותכם. שנייה. 10.8 פלוס J. אבי, לא יותר קל להעביר את הכל לתצוגה פולארית? לא, אין צורך. דווקא פולארי יצא לך דווקא מספרים פחות נחמדים. אבל כאילו, אני זוכר שאמרנו שאנחנו נעבוד עם פולארים יותר. תוצאה סופית. תוצאה סופית. הבנתי. סופית. עכשיו, אגב, מה קיבלתי? אם אני חוזר למעגל, נראה לכם, איפה המעגל שלי? שיר סקרין. אם אני חוזר למעגל, כל החלק הזה בעצם, שמוקף פה, אני גיליתי עכשיו, שאפשר להחליף אותו לאור מה שהמחשבון כתב, 30 פלוס J10. אתם יודעים חבר'ה מה זה אומר? במה אני יכול להחליף את כל זה? סליל. סליל. נגד וסליל. נגד וסליל. כלומר, אם אתם רוצים להחליף את זה בנגד של 30 אום, שמחובר לסליל, שההיגב שלו זה J10, אהלן וסהלן. אני לא ארגיש בהבדל. זה המשמעות של מה שקיבלנו. אין כאילו, אבל יחידה אחת, נכון? כאילו בשבילנו. כן, אתה יכול... על אותו ענף. אתה יכול לסרטט, כן. אתה יכול לסרטט את כל זה בתור סתם מלבן. לקרוא לזה, אני יודע מה... Z1, סתם אני זורק. בסדר? Z1, והגודל שלו 30 פלוס J10 אום, זה התצוגה הקרטזית שלו. אם אתה רוצה, זה מעניין אותך, אתה יכול גם להמיר את זה לפולארי. תמירו לי את זה בבקשה לפולארי, 30 פלוס J10. לי יצא 49.04 בזווית 52.28. זה יכול להיות. זה יכול להיות שטעיתי. 21.622. לאט, לאט. ניב, לאט כמה? 31.622. בזווית 18.4. מצויה. בהמשך אגב אני אלמד אתכם איך ידעתי אוטומטי שבן אדם טעה. נראה לכם בדיוק את הפטנט. סבלנות. כנראה לא יהיה היום, אבל אני אלמד אתכם. אז הנה, יש לי את הגוש הצהוב, אני יכול לסרטט אותו ככה, יכול לסרטט אותו ככה, לכתוב אותו ככה, לכתוב אותו ככה. חבר'ה, זה בדיוק אותו דבר. רגע, אבי, ועכשיו, אל תשכח, כל הגוש הצהוב הוא במקביל ל-XC1. אוקיי, בואו נעשה את זה. אז אני כותב שכל זה יצא לי, רגע, אני אשלים פה, 30 פלוס J10, כל זה, אני מזכיר לכם, זה מתכון לטעויות כל הזמן. מקביל, אם אתה לא תהיה מסודר, אכלת אותה.
איך עושים במקביל? קלי קלות. עכשיו, לכל הגאוני הדור, ואני אומר לכם, אני יודע שאני מוקלט, אני אקסח את הצורה לאלה שמתעקשים לעשות בנוסחאות שלמדו ב-DC במקומות אחרים. שהם עושים לי R1 כפול R2, R1 ועוד R2. אבי, נעשה ככה בזרם חילופין. אם מישהו יבוא אחרי זה בטענות, למה הוא נפל במבחן? כי הוא עשה טעות בחישוב, בהקלדה, במחשבון, דמו בראשו. בעיה שלו. כי אם אמרתם מקודם, מישהו אמר פה, פתח לטעויות, זה האבא של הפתח של הטעויות. לא עושים במקביל בזרם חילופים, וגם לדעתי בזרם ישר לא כדאי, את הנוסחה הזאת. תמחקו מהלקסיקון. איך עושים? גם זרם ישר, גם זרם חילופים, עובדים עם אותו דבר. אחד חלקי, סלמת כל טוב. הנה, בואו נחזור בבקשה למחשבון, ונראה לכם. המחשבון אומר לי, פתח סוגריים, שים בחזקת מינוס אחד, תכנס בפנים, קו שבר, אחד חלקי, מה היה שם? 30 פלוס 10 I. נקסט. ועוד 1 חלקי מינוס 30 I. אין לכם מושג כמה טעויות, ואין שנה שאין את הגאון שעושה את הטעויות. לפחות גאון אחד, במרכאות. שאומר, לא, לא, אבי, אני אעשה המכפלתם חלקי סכומם. ברגע שהוא שוכח סוגריים אחד, הלך תרגיל הפח. כל התרגיל. זה פשוט מדהים. ואין לי מה לעשות איתו. אם אני עושה שווה, שימו לב, מה הוא מראה לי? שזה שווה ל-20 נקודה, ברשותכם אני אגל את זה ל-77, מינוס J, 16.153. אתם מבינים מה המשמעות של מה שקיבלתי, חבר'ה? אם אתה רוצה להחליף את כל המעגל במשהו שקול, מה אתה צריך לעשות? נגד וקבל. נגד של 20.77 אום, תחבר אליו בטור, קבל, סליחה, שההיגב שלו מינוס J 16.15. אבי, אבל יש סליל שמה. כן, הקבלים אכלו את הסליל. בשקול, כן? כאילו הסליל התבטל. אוקיי, ככה יצא. רגע, רגע, אבי, אבל אמרת שתוצאות תביא בפולארי. צודקים. שיפט, 2. תראו, האופציה 3 זה לעבור לפולארי. 3 שווה. זה אומר שה-Z total שלי שווה ל-26.311 בזווית מינוס 37.87 אום. עכשיו בואו ברשותכם נחזור ללוח שלי, ותראו מה בעצם קיבלתי. קיבלתי את החישוב של Z total, וה-Z total יש לו משמעות גם לתצוגה הקרטזית וגם לתצוגה הפולארית. שימו לב, זו לא המצאה שלי, ככה מסמנים. לזה קוראים R-Total. זה הנגד השקול של כל הנגדים. לזה קוראים, יש להם מישהו ניחוש? עקבה, Z-Total. X-Total. X-Total, לא עקבה, אלא אגב כולל, X-Total. והסך הכל זה ה-Z-Total. כתבתי X-Total בלי קו, כי זה רק הגודל. אם הייתי כותב, מסמן גם את זה. יחי ההבדל. Z-Total, וכאן יש לי זווית, שאנחנו נראה בהמשך שהזווית הזאת מסמנים אותה סתם ככה בתור פי. סתם פי. אוקיי, יופי. עכשיו, אני מזכיר לכם,
מה הוא שאל בסעיף ב'? שמע כפרה, מה האופי של המעגל? השראותי, קיבולי, התנגדותי? קיבולי. איך אתה יודע? כזווית שלילית. כזווית שלילית. כזווית שלילית. למה זווית שלילית? קבל, סליחה. נכון. כזווית שלילית כי ל-X total שלי יש קידומת מינוס J. אז הנה. בגלל שיש לי את זה, או, זה לא משנה, זה אותו דבר. זה מינוס. בגלל שהזווית היא כאן שלילית, אוקיי? אז אני יכול להגיד שזה אופי קיבולי. זה הנימוק. אבי, אבל לא יותר נכון להגיד התנגדותי וקיבולי? לא. לא. כי אם אומרים אופי התנגדותי, זה סיטואציה כזאת. אבי, אתה יכול לחזור? לא, בגלל זה אני אומר, התנגדותי וקיבולי. לא. כי אם היית מקבל רק את המינוס ג'י נקודה 16 נקודה משהו, נידור, זה, או... לא, זה לא המצאות שלי, המינוח הזה. אוקיי, או, אוקיי בסדר. זה בסדר. ככה זה. אם, שים לב, זה מובן מאליו שיש נגדים, אלא שאתה אומר שיש אופי קיבולי, זה אומר שיש גם שכל הקבלים והסלילים כיסחו אחד את השני, ונהיה בסוף כאילו קבל שקול. ואם זה אופי השראותי, היית מקבל קידומת פלוס ג'יי, אופי השראותי. ושים לב, אם היה, הייתי מקבל זה טוטל, ככה. זהו. ככה. נטו. מה זה? זה לא השראתי ולא קיבולי. זה אופי התנגדותי. זה נקרא אופי התנגדותי. רק נגדים. אז איך אתה קורא לזה Z total, ואין לו השראתי, אז זה לא אמור להיות R total כבר? מה לעשות? או, במקרה שכזה, באמת Z total ו-R total יוצאים שהם אותו דבר. נכון, זה מקרה מיוחד. נלמד את זה, קוראים לזה מעגל תהודה. לא תעודה, אלא תהודה. נלמד את זה. בסדר? סבלנות. אז אופי התנגדותי, אופי התנגדותי, זה שה-X total שלי הוא פשוט שווה אפס. זה לא במקרה שלנו. אם הקידומת של ה-X total זה פלוס J, אופי השראותי. טוב, זה לא בתרגיל שלנו. ואם הקידומת מינוס J, אופי קיבולי. אבי, זה אופי קיבולי. וזה גורר שבקרטז, בפולר יהיה לי זווית שלילית. מה זה אופי קיבולי? כן, אוריה. שתי שאלות בבקשה. אתה רשמת את ה-X עם הקו מתחתי מעל ה-16 נקודה המינוס J, ולא הבנתי מה אמרת שם. אמרת יחי ההבדל ולא הבנתי למה התכוונת. אם אני אומר רק X total, זה 16.153. אם אתה כותב לי X total, מינוס J, 16.153, אני אתן לך מכות. למה? חסר לך משהו. מה חסר? הקו, בגלל הזווית. כשאתה כותב רק X total, אתה מתכוון רק לגודל. רק. רק. עכשיו תסתכל על הסימונים שלי ותבין מה עשיתי. הבנתי. עכשיו השאלה השנייה היא, אם כל הרכיבים שהיו לי במעגל, חוץ מהנגדים, היו קבלים, עדיין הייתי קורא לזה X total ולא הייתי קורא לזה C total? כן, כן, כן. אוקיי. X total, ככה זה השם של זה. כאן הזווית. קטנה מאפס, ולכן זה כמובן אופי קיבולי. לא צריך להראות את שניהם, מספיק. זה, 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 זה כאילו אינדיקציה, או זה, או זה, או בקרטזי, או בפולארי, יש לנו אופי קיבולי, זהו, נגמר. זה היה סעיף ב'. כלומר, הוא התחכם, במקום לשאול במבחן, זה נתון מבחינה חיצונית, במקום לשאול כמה זה, זה טוטל, כי זה כולם יודעים, הוא אמר בסעיף ב', קבע את אופי המעגל. אתה לא יכול לקבוע את אופי המעגל אם אתה לא יודע את זה טוטל. בסדר חבר'ה? עכשיו בואו נחזור לסעיף א'. סעיף א' דווקא הוא לא קשה, אבל מה? יש מצב שיתחכמו איתנו ונגיד, יגידו לנו נגיד זווית 230 ואנחנו נצטרך להמיר לדעת אם זה זווית שלילית או חיובית, כאילו קודם כל תתקרב בבקשה למיקרופון. אתה שואל אם זווית 230? כן, שהיא נמצאת למשל ברביע השלישי, כן? אנחנו נלמד בהמשך, זו שאלה טובה, נלמד בהמשך שבלתי אפשרי לקבל זווית 230 בחישובים של Z total.
זה כבר בלי נדר יהיה בשיעור אחרי פסח, בלית ברירה, עם כל, כל מה שנפל עלינו. בסדר? אז עד רבה. אחד מהדברים, אני יכול להראות לך את זה פה, שכבר מוכן מראש, שים לב, אתה רואה את המעגל הירקרק הזה? הזווית של Z היא חייבת להיות בגבולות בין 90 למינוס 90. אם אתה אומר לי, אבי, קיבלתי Z total 26 בזווית מינוס 230. תקשיב, אני על המקום נותן לך אפס מאופס. זה מראה שאתה לא, לא, כרגע אתה, אני לא מאשים אותך. אבל בנם שכותב לי דבר כזה בבחינה חיצונית, או בחינה מגן, אני אומר לו על המקום, רואים שאתה לא יודע כלום מהחיים שלך. זה פשוט בדיחה. למה? נלמד. בלתי אפשרי שהזווית תהיה מתחת למינוס 90 או מעל 90. נקודה. בין 90 למינוס 90 בלבד? כן, תמיד. לעומת זה, לעומת זה במתח ובזרם, אנחנו נלמד, אין לי הגבלה כזאת. יכול להיות לי 0, 90, מינוס 70, 150 מעלות, מינוס 230 מעלות, אין הגבלה. למה? חכה, לאט לאט, לא היום. בסדר? אבל בעקבות, בזד, אין דבר כזה שתקבל יותר מ-90 מעלות. זה שטויות. או ממינוס 90, בלתי אפשרי. בסדר? אז עכשיו נחזור רגע לאלף. אלף הוא לא קשה, הוא לא סייף, אבל ששואלים אותו בדרך כלל, זה התחכמות קצת. שואלים, חשב את הקיבול של כל אחד מהקבלים ואת השראות הסליל. מה? מה הוא רוצה באלף בכלל? כאילו לעשות רוורס לנוסחה. או כל הכבוד, יופי. בדרך כלל, אתם תראו בתרגילים אחרים, אני יכול להראות לכם, לא פה, סליחה. הנה, תראו, תרגיל, אני לא יודע אם מספיק את זה היום, זה תרגיל שמופיע הרבה. תראו, כאן רואים, רואים את הסליל? זה לא כתוב באומים. פה אני חייב להמיר את זה, נכון, אני חייב להמיר את זה ל-XL. פה זה לא מוכן בכלל, אני צריך לעבוד קשה. וגם את הקבל, חבר'ה, רואים? הוא לא באומים. אני חייב להמיר את זה ל-XC. בדרך כלל במבחנים, אני צריך להפוך את ה-L ואת ה-C ל-XL ו-XC. זה מה שצריך לעשות. מה עשה הגאון בתרגיל שלנו? תראו, הוא כבר נתן לכם את XL, זהירות. XL אבל בלי הקידומת שלו. בלי J, XC, בלי הקידומת שלו. אז תיקנו את זה, אני מזכיר לכם. רואים? תיקנתי את זה, ואז פתרתי. מה הוא מבקש באלף הגאון הזה? אני רוצה שתעשה רוורס. תמצא לי כמה זה C וכמה זה L. מאיפה אני יודע איך עושים דבר כזה? אז אני מסתכל בנוסחאון שלי, תסתכלו בדף שנתתי לכם, ואני נזכר, מי שישמע כבר, כמה נוסחות יש לכם עם קבלים וסלילים? יש לכם נוסחה כזאת, XL שווה J אומגה L, ו-XC קו שווה מינוס J, 1 חלקי אומגה C. מזכיר לכם שהוא ביקש למצוא את L, את גודל ההשראות. רגע, רגע, אבי. XL כתוב לנו שזה J24.4. כמה זה אומגה? רגע, בוא נחזור לתרגיל. אבי, זוכר שהיה כתוב לך 10 בחמישית? אמרת שאנחנו נשתמש בזה, עכשיו משתמשים? תשובה היא כן. זה הקידומת, אני אעשה את זה בצבע. זה נקרא אומגה. האומגה חשוב לי בשביל חישובים של ההגבים. מה עשה הגאון? רצה לדפוק את האנשים במבחן.
בדרך כלל נותן את L ו-C ומחשבים את ה-X'ים שלהם. פה אומר, לא, לא, אני אתן לך את ה-X'ים, אתה תמצא לי את C ו-L. אבל בכל מקרה חייבים להשתמש באותה נוסחה, ובאותם נתונים, זה רק פשוט הנוסחה ברוורס. הנה, שימו לב. במקרה שלנו, אומגה, כמה אמרתי זה? 10 בחמישית. מה אתם אומרים, אפשר לפתור את זה? משוואה בנעלם אחד. עכשיו, לאלה שחסידי הסולב, הסולב לא יפתור לכם את זה. הוא לא יודע לעשות סולב במצב קומפלקס, לא יודע לעשות סולב במספרים מרוכבים, זה לא יעזור. אז נראה לי שכולם צריכים להבין ש-J ו-J מצטמצם. אז אני מקבל את הדבר הבא. ואז יגידו לי, אבי, שמתי בסולף, זה לא פותר. שוב, אם אתם במוד 2, גם אם עכשיו, אתם לא רואים מספרים מרוכבים, הוא לא יודע לעשות סולף. מאמר מוסגר, סליחה שאני אומר, תתביישו לכם, שאנשים לא יודעים לפתור דבר כזה. ובכל זאת, בואו נעזור לאלה שנתקעים, איך עושים. בואו נחזור רגע למחשבון. אני יוצא ממוד 2, עובר למוד 1. כותב את המשוואה 24.4, אלפא שווה. עכשיו חבר'ה, פה טעות נפוצה של אנשים. איך כותבים 10 בחמישית? ככה. לא דרך אחרת. מי שיכתוב, צריך הרבה נופלים בזה. בעצם הוא כתב פה 10 בשישית. זו טעות חמורה. זהירות. כל זה כפול ה-X שלי. הבנתי מה עשית? מה עשית שם? צריך לכתוב 10 10 בחמישית. איך אתה עושה 10 בחמישית? 10 ב... אבי, לא כתבת 1? אי אפשר לכתוב את זה 10 בחזקת מינוס 5? לא חזקת מינוס 5. סליחה, ככה בדיוק מה שעשית עכשיו בחזקת 5? כן, זה מה שעשיתי. אני לא אומר שזה לא נכון, אבל סליחה שאני אומר, אתה אנלפבית. ככה לא משתמשים במחשבון. ויש כאילו, יאבי, יאבי, יש לי פטנט יותר טוב ממך. אתם אגב רואים שאני שולט בכל הקומבינות והשטיקים והזה. ואם אני אומר לכם שלא כדאי, זה מניסיון שזה פתח לטעויות. יש כאילו, אבי, תראה, יש כפתור יותר טוב, שיפט לוג, תראה, עושה לך הכל פיקס. אבי, תוכל לשים את מחדש עם האקספוננט שלחצת? זה בדיוק מה שאני הולך לעשות. עוד פעם, מי שיכתוב ככה, זה ייתן לה תשובה נכונה. אבל הוא לא יודע להשתמש במחשבון, נכון. רגע, למה זה לא נכון לעשות את ה-10 בחזקת 5? תסביר לי רק שאני אבין. עוד פעם, זה נכון, זה יתקע אותך בחישובים יותר מתקדמים, לא פה. אז מה אמרת שלא נכון? הלא נכון זה לכתוב ככה, הנה, לכתוב מההתחלה, 24.4, עד לפה כולם כותבים אותו דבר. יש כאלה, בטעות, הם עשו ככה, 10 אקספוננט 5. זה לא נכון מה שכתוב פה. אם תשימו לב, כתוב פה 10 בחמישית. זה כתוב פה 10 בשישית. זה לא נכון. זו טעות נפוצה. מה צריך לעשות? 1 כפול אקספוננט 10 בחמישית. ככה לכתוב. אבי, זה יותר ארוך. זה יותר ארוך, זה יותר נכון. ככה כותבים. כפול אלפא איקס. עכשיו אני כותב את זה. שיפט. סולב שווה, והוא נותן לי את הערך של הסליל, אני אעשה ENG רגע, answer, ENG, יצא לי סליל 244 מיקרו, ויחידות של סליל, הנרי. לאט לאט, תלמדו את זה. בואו תעשו את החישוב, תראו שהגעתם לאותו ערך כמון. איך יוצאים מהקומפלקס? מוד אחד. מוד אחד. אתה יכול לחזור רגע לתרגיל, אבי, שנראה? עזוב את התרגיל, תכניס. לא, שאני יודע מה להציב רגע. 24.4 שווה. רגע, רגע, רגע. אבי, מה היחידות של זה? אמרתי, הנרי. מישהו לא נותן לי את זה. רגע, שנייה, אני אחזיר לכם.
24.4 שווה 10.5. הנה, התרגיל מופיע לכם פה, בכבוד. תעשו. אבי, אבל דיברנו מקודם, אמרנו שאת היחידות של סלילים אנחנו כותבים כמילי הנרי, ואת היחידות של קבלים כמיקרו פרד. נכון. לא יותר נכון לכתוב, להמיר את זה במקום למיקרו למילי? אפשר, אני אוהב יותר מדויק. אוקיי, יש גם מציאות של סלילים שהם במיקרו, זה לא קרה שום דבר. אם אתה רוצה לכתוב ככה, שיהיה לך לבריאות. זה אותו דבר. בסדר? אבי, סליחה, אני קצת בהתחלה הצלחתי, ואז נתקעתי עם המחשבון, אני עם האקספוננט, לשים כפול לפני, שאני לוחץ על הכפתור, או בלי? לא, אחד, אקספוננט, הוא ייתן לך כבר את הכפול, בילט אין. ואז לא לשים, ואז לשים שבר, ואז חמש, או בלי שבר? לא שבר, חמש. חזקה, כאילו. לא חזקה, חמש. זה כבר מוכן לך. למי שלא הבין, בוא נעשה בדיוק את אותו דבר בשביל הקבלים. כי לקבלים יש לי שניים כאלה. C1 ו-C2. הנה, תראו. XC1 שווה מינוס J30. שנייה אחת. ו... XC2 שנייה אחת ו-XC2 שווה מינוס J40. אוקיי, צריך לחלץ את C1 ו-C2. מה עושים? זה שווה הנוסחה מינוס J1 חלקי אומגה C1. פה זה מינוס J1 חלקי. תבינו דרך אגב, שאני אומר שאנשים, אם הם לא ידעו את הנוסחה בעל פה, אני נותן להם, הם יקבלו אפס, כי הם יקשלו. לא ממני, הם יקשלו באמת. כי זה מראה, איך פתרת תרגיל, תרגילים, וזה רכבים, אין תרגיל שאתה לא משתמש בזה. אתה לא יודע דברים כאלה? צערי הרב, זה מציאות שכל שנה יש לי כאלה. צערי הרב. שימו לב, קו מפתיע, המינוס ג'י מצטמצם, מה קיבלתי? האם עד לפה בסדר? איתי חבר'ה? כן. יש כאלה שיעירו לי, אבי, למה אתה מסבך את התלמידים שלך? תראה, למה אתה כתבת את הנוסחה XC קו? מה, אתה לא יכול לכתוב את הנוסחה בצורה כזאת? תכתוב XC, בלי קו, בלי קו, שווה 1 חלקי אומגה C. זה נכון, אבי. ותסתכל, הם נתנו לך XC שווה 30. יאללה, חסכת שלב. מה, לא יותר טוב? תשובה היא, כן, זה נכון. אבל, מניסיוני הקטן, בכוונה אני לא מראה את זה. בכוונה, כי לצערי הרב, אנשים הרבה פעמים שוכחים איפה שכן צריך את המינוס ג'יי. לכן אני מעדיף, במרכאות, להיות פרייר, ולעשות עוד שלב עם הצמצום של המינוס ג'יי, אבל שלא תשכחו אותו. יותר חשוב לי שאנשים יזכרו את הנוסחה הזאת, המלאה, מאשר את הנוסחה החלקית. מניסיון של הרבה סטודנטים של צערי הרב נפלו. עכשיו אני מזכיר לכם, אומגה אני יודע, זה 10/5. בואו נעבור למחשבון, ברשותכם. ונפתור. שימו לב,
אז אני כותב פה, 1 חלקי 1 אקספוננט בחמישית, כפול אלפא X, אלפא שווה, מה הוא נותן לי שמה? 30. האם עד לפה בסדר, חבר'ה? חבר'ה, מה קרה? נרדמתם? לא, מחשבים. לא, לא. תראו מה אני עושה. שיפט סולב, שווה. טוב, הוא נתן לי... כמה זה יוצא במיקרו? הנה, אדון לידור. כמה זה במיקרו? אפס נקודה שלוש שלוש שלוש. אפס נקודה שלוש שלוש שלוש. יפה. אם תכתוב את זה במקום במיקרו בננו פרד, אני לזרוק אותך. בסדר? גם. מיקרו. ועכשיו צריך לעשות גם לשני. וואו, וואו, עכשיו לכתוב את זה עוד פעם? לא צריך עוד פעם. שימו לב, עושים. אולי רגע לראות איך אני עושה את זה. שווה. או לא ייתן לי. רגע. אם אני רוצה לחזור, אז אני עושה שיפט. חץ למעלה? לא, הוא לא ייתן. לא, חץ הצידה, חץ הצידה. בחץ הצידה הוא נותן לך. עכשיו הוא מחק לי את זה לגמרי. טוב, רגע, אני אעשה את זה מחדש בשביל להראות לכם את הפטנט. אחת אקספוננט בחמישית כפול אלפא איקס. אלפא שווה 30, בסדר? שיפט סולב שווה, הנה הגעתי למסך הזה, רוצה לחזור, חיצים, הנה חץ, הוא נותן לי לשנות, שם פה 40, שיפט סולב שווה, והקבל השני יוצא 0.25 מיקרו. זה מיקרו מה? מיקרו פרד, צודק. אבי, אתה לא חייב לשים את ה-X, את הכפול לפני ה-X, נכון? לא יודע, בוא נבדוק. אני כבר לא זוכר. בוא נראה. אם אתה רושם על המחברת, אז היא לא משותפת, אנחנו לא רואים אותה. Shift, Solve. כן, אתה צודק, לא חייב לכתוב את ה-X. אבי, למה הוא נותן לי מס טרור על הכל? לא יודע, מה כתבת? למה לך יש חץ למעלה ליד המילה מת במחשב, ויש לך חץ כזה כלפי מעלה ולי אין? זה אומר שיש לי עוד דברים על המסך. אני יכול לגלול, להסתכל. זה המשמעות. לא, מה הוא מראה לך? מה, כתבת כמוני? כתוב אחד לאחד כמוני. אני לא עובד ה-ING, להמיר את זה ל... ה-ING אתה צריך, שים לב, תראה. עושים Shift Solve שווה, הוא נותן לך את התוצאה, ING לא עובד פה, שים לב, אני מוחק את הכל, מוחק את הכל, אם תעשה Answer, אתה רואה? ה-ING עובד עכשיו. אתה לא צריך למחוק את הכל, אתה פשוט עושה שוב פעם שווה. שווה עוד הפעם גם היה עובד. כן. אוקיי. שווה עוד פעם? כן, כן. זה מה שעשיתי פעמיים. לא, הוא נותן לכם... כן, גם אני עשיתי ככה. זה מה שהוא עשה לי, ויצא אותו דוצר. לא, לא, רגע. שתהיו בריאים. זה לא בדיוק ככה. עוד פעם. כבר נהיה שיעור עבודה במחשבון. זה גם חשוב. נכון. ארבעים, Shift Solve, זה שעובד לכם ENG פה, זה לא מעניין. לא, לא כאן, לא כאן. לא, תעשה שווה עוד פעם. תעשה את השווה שהוא יראה לך את התוצאה, עכשיו תעשה שווה. שווה. נו, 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 נו. אותו מסך. עכשיו תעשה לו ENG. אותו דבר. אבל זה אותו מסך שהוא אמר לו לעשות, זה אותו דבר. מה לעשות, AC? נו, מה זה משנה, אבל זה Solve for X הנוכחי, מה זה משנה? במקרה הזה, כן. כי אתה פותר משוואה ממעלה ראשונה. זה לא חכם. זה צריך, עוד פעם, זה נכון מה שאתה אומר. זה עובד, אבל
זה עלול לדפוק אותך לעתיד. לא, הבנתי אבל מה שאמרת עם המעלה הראשונה, הבנתי עכשיו. בסדר? אז אני לא ממליץ לעשות. זה פטנט יפה מה שאתם אומרים. לא אוהב את זה, אבל... בסדר? קיצור, קיבלתי את התוצאות, בואו נחזור למחברת. הנה. אז פתרתי את סעיף א', בינינו... סעיף א' הוא לא כזה קשה, עוד פעם, בשבילכם זה תרגיל ראשון, אז זה נראה בומבה, אוקיי? אבל לסופו של דבר זה להציב בנוסחה, אז בדרך כלל אני הולך מ-L ואני מוצא את XL. פה אומר, לא, לא, חביבי, ססה רברס, יש לך את XL, תנסה לי את L. יש לך את XC, תנסה לי את C. אוקיי, מצאתי. נקסט. אבי, סלילים אמרת שצריך להציג במיקרו? סלילים נהוג, בדרך כלל, הערכים שלהם זה במילי הנרי. בדרך כלל, לא חייב, לא חובה. זה לא תמיד ככה. יש גם סלילים במיקרו הנרי. תחזור, אם תראה את ההקלטה, אני אמרתי את זה. שסליל סטנדרטי הוא במילי הנרי. יש סלילים קטנים של מיקרו הנרי, ויש גם סלילים גדולים של הנרי. גם זה אנחנו נראה. קבלים זה מיקרו פרד בדרך כלל, יש קבלים של ננו פרד, יש לפעמים גם של פיקו פרד, זה 10 בחזקה מינוס 12, יש קבלים גדולים של מילי פרד, זה 10 מינוס 3, יש דבר, אני עוד לא ראיתי במבחן, דבר נדיר, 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 קבל של פרד. בסדר? זה פחות או יותר של חסקלות. כלומר, אבל אם תקבל לי מגה פרד, זה שטויות. אין דברים כאלה. או תקבל לי קילו הנרי. מה זה קילו? זה סליל מטורף. אין דברים כאלה. כנראה תהיית משהו בחישוב. אז בסדר? פה צריך להציג את הסליל, במקרה הזה עדיף להציג אותו לא קריטי. מה שאתה עושה זה טוב. תראה. תכתוב ככה, תכתוב ככה, אני לא בא אליך בטעות. מה שאתה רוצה זה טוב. הנה, תראה, גם כאן, את הקבלים, אם אני רוצה לרשום אותם, אני מעדיף יותר לכתוב ככה, כי זה נותן לי יותר ספרות, יותר דיוק. אתה לא חייב, זה לא טעות. זה אותו דבר. איזה עוד כתבת? אין קטנה. ננו. זכור, מיקרו זה 10 במינוס 6. בסדר? זה מיליונית. אוקיי? אתה אומר מיקרו גל. מיקרו גל זה אומר שהאורך גל של הקרינה זה במיקרומטר. בסדר? יש לך ננומטר. זה פי אלף יותר קטן. זה ברמה של מולקולה. בסדר? יש לך גם פיקו, כמו חליל פיקולו, פי קטנה. 10 מינוס 12. בסדר? יש לך מילי. תודה. 10 במינוס 3. אוקיי. בואו נעבור לסעיף ד' דווקא. תבינו תכף למה אני קופץ פה עם הסעיפים. סעיף ד' חשבו את הזרם I1. אני צריך לתקן אותו, I1 קו. יש למישהו רעיון איך לעשות את זה? חוקום. חוקום, לא? חוקום על מי? על ה-US וה-Z total. אם תעשה US חלקי Z total, תקבל I total. I total זה פה. כן, ואז תעשה מחלק זרם. ואז מחלק זרם. זה נכון, מה שאתם אומרים לעשות מחלק זרם זה נכון, אבל כולכם פרעים. אפשר לעשות לפני כן, אפשר לעשות על הנגד, על השקול שהיה לפני כן. או שאתה יכול למצוא על ה-XC1, יש לך עליו גם כמו US, ואז תמצא עליו את ה... המתח אז כל אלה שרוצים לעשות גם פה את הזרם, ואז לעשות I-Total פחות IC1, זה נכון. סליחה שאני אומר עוד פעם פריירים.
הדרך... אבי, תעשה 30 בזווית 0, חלקי 30 פלוס J10. זה ייתן לך את ה-I1. נכון. מכיוון שכל המתח נופל על הגוש הצהוב, תסתכל על זה, מחובר אליו במקפיל, אני יכול לעשות. הרי אני יכול לסרטט את המעגל ככה. זה XC 1, זה, נקרא לזה Z 1, סתם אני זורק עכשיו שמות, זה US. עכשיו, מספרים. זה שווה 30 בזווית 0. זה שווה מינוס J 30. זה שווה 30 פלוס J 10. אני מזכיר לכם ש-I1 זה פה. אבי, עכשיו אני רואה בדיוק מה צריך לעשות, זה חיים טובים, זה חוק הום, נכון. אז I1, שוב, כל מי שעשה בדרך אחרת, לבריאות שיהיה לו, הוא יקבל 100, אבל סתם עובד קשה. מצד שני, אתה תמיד תומך בלייצר מידע גדול על המעגל, כדי שאחרי זה, אם יבואו לנו סעיפים, כבר יש לנו תשובות. זה העניין, שנגמר התרגיל, אין עוד סעיף. אתה צודק, לא במקרה שלי. תורת חשיבה. זה 30 בזווית 0, ופה זה 30 פלוס J 10, ומה שאני מבקש מכם, תיתנו לי את התוצאה בפולארי, זרמים פולארי. רק פולארי. חוזרים לקומפלקס. מוד 2. אפס נקודה 9.48. בזווית מינוס 18.43. אני מאשר את זה. יפה. מצוין. זאת התוצאה. זה ה-1. יופי. קצר ולעניין. זה מצחיק שזה סעיף בשאלה מבחינה חיצונית, כן? נראה לכם כמה יש לזה. 6 נקודות מתוך 20 על הסעיף הזה. לא כזה בשמה. מה בעצם אומרת לנו הזווית השלילית הזו לזרם? זה אומר שאם אתה תמיר את זה עכשיו לגל סינוס, לזרם רגעי, אוקיי? אז ייראה כך. זה כאילו יהיה בירידה, אבי? בגלל שזה במינוס? כן, שנייה אחת. תן לי רגע לבנות את זה. אז זה אומר שאנחנו קו שחור נצריך. אבי, הזרם באי אחד מתפצל? למה שהתפצל? זה לא היתות על זה. תסתכל על המעגל. בסוף הוא מתפצל לשני נגדים. הוא מתפצל פה, כן. שני ענפים. כן, אתה צודק, מתפצל, אבל לא שאלו אותי על זה. עקרונית, כן, אפשר לעשות מחלק זרם. לשנייה, חתנו לי רגע להשלים פה משהו. המשמעות של הזווית הזאת, זה שאם אני ארצה לראות את הזרם הזה על סקופ, כצורה של זרם רגעי, בלי כל האמרות האלה, זה ייראה ככה. שנייה. כן. את לבן. יותר מדי. שימו לב, מה בעצם קורה פה. אני אגדיל לכם את זה, שיהיה יותר לכם קל לראות. הוא מתחיל, הזרם
בזווית מינוס 18. אם זה מינוס, זה מתחיל בחצי המחזור השלילי. זה כולם מסכימים, מבינים? כן. ונלמד בהמשך, לא היום, איך אני יודע לזהות שאם זה מינוס 18, זה יהיה דווקא חלק כזה קטן של החלק השלילי. אוקיי? כאילו, הוא ברגע שווה 0, הוא כבר מתחיל בזווית מופע שלילית. ועוד דבר, תעשו לי 0.948 כפול שורש 2. תגידו לי בבקשה כמה זה יוצא. אחד נקודה, שלוש, ארבע. הרבה פעמים, בשביל לחסוך את הכתיבה הזאת, הם כותבים, וגם אנחנו נכתוב ככה, נכתוב 0.948, שורש 2. כי מה בעצם עשיתי? לקחתי את האפקטיבי, ואני ממיר אותו בחזרה לאמפליטודה. איך עושים? תסתכלו על הנוסחה. רגע. הנה. אני רוצה לעבור מאפקטיבי בחזרה לביטוי למתח רגעי או זרם רגעי. זה לא משנה, מתח זרם זה הכל אותו דבר. אז היה לי 0.948. זה מה שמופיע פה. אתה רוצה לחזור ל-IMAX לבד? מה תעשה? תכפיל בשורש 2. וזה מה שבעצם אני עשיתי. הנה. זה המשמעות של מה שאתם מצאתם. הזרם הזה והזווית, זה אומר שיש לי זרם חילופין בפאזה של מינוס 18.43. אוקיי, מה אני עושה עם זה? נעזוב עכשיו, ויש לזה אמפליטודה של 1.34 אמפר, או אמפליטודה של 0.948 שורש 2. זה אותו דבר. האם זה מובן? באיזה צורה חייבים לכתוב את זה? בצורה של האמפליטודה או בצורה עם הזווית? תראה, אני לא ביקשתי את זה, זה רק בגלל שאתם רציתם הסבר. במבחן ביקשו את זה. אבל הם ביקשו גם אחרת? כי זה מה שהאמפרמטר, זה מה שבמבחן הרבה פעמים מעניין אותו, מה האמפרמטר יראה. האמפרמטר יראה 0.948. אמרנו. אם אני אשאל אותך, מה יראה משקף תנודות? סקופ, יעני, הוא מראה את הצורה, אז הוא יראה לך ככה. בסדר? אני יכול גם להגיד לך, לא ביקשו את זה, כן? כתוב את הזרם ה-1, בתלות בזמן. אוקיי, תסתכל מה אני עושה. לוקח את ה-0.948, מכפיל בשורש 2, אנחנו נעשה תרגילים כאלה, סבלנות. רק בגלל ששאלתם, אני כבר עושה. מצמיד לו סינוס, 10 בחמישי T. מאיפה אתה יודע את זה, אבי? האומגה היא אותה אומגה לכולם. ועוד זווית של, כמה אמרנו? מינוס 18.43. זהו. אבי, והאם אני אכתוב את זה ככה? 1.34 סינוס 10 בחמישי T. חבר'ה, תבינים שזה אותו דבר. כתוצאה מהשאלות שלכם, הראיתי לכם, אם אני רוצה לעבור בחזרה מתצוגה של אפקטיבי, זרם אפקטיבי, לעבור לזרם חילופין אורגינל, אתם רואים ביטוי בתלות בזמן וכו', בסדר, מה הבעיה? קח את ה-0.948, זה כמו, אני אומר ליעל, הלו, בטל את העסקה. תביא את הכסף, תביא את הכסף בחזרה. אומר לי, יעל, הלו, אני, אבל הכל אצלי כבר בדולרים, אני בניו יורק. אדוני, תמיר בחזרה, לפי שער החליפין. אז הוא לוקח את הכסף שיש לו בדולרים, וממיר לי את זה בחזרה
לשקלים. זה הכל. בסדר? שאלות על זה, חבר'ה. אוקיי. נשאר לנו סעיף אחרון. אין לנו כל כך הרבה זמן, ואני דווקא צריך להסביר עליו הרבה. זה כבר תזכירו לי לפעם הבאה. אני אראה איך אני פותר את זה. אני לא מסביר את זה. שוב, אני רק פותר בשביל שיהיה לכם שלם, אבל לא מסביר. אסביר בלי נדר פעם הבאה. חשב את ההספק הכולל המתפתח על הנגדים, R1 ו-R2. אוקיי, אז בשביל זה, קל מאוד, אני חשב את ההספק הכולל של המעגל, שההספק הכולל אנחנו נלמד שמסמנים אותו ב-S total, לא P total, S total. והנוסחה אומרת, US בריבוע, בלי זווית, חלקי זה total צמוד. מה זה צמוד, מה זה הדברים האלה? אמרתי, אני לא מסביר עכשיו. שווה, פה זה 30 בריבוע, זה total, כמה יצא לי? כמה יצא לנו? זה total... 26.311, נכון? כן, תוצאים לי. בזווית, בזווית 37.87. אז יצא לי 26.311, הצמוד אומר לשים סימן אחר, 37.87, מציב את זה במחשבון, רגע אני אציב את זה, מוד 2, אני לא מראה לכם איך אני עושה את ההצבה, 30 בריבוע, חלקי 26.311, בזווית 37.87 שווה, ואז המחשבון נותן לי את התוצאה הבאה, 27 מינוס J21 וולט אמפר, לא מסביר מה זה, שווה פולארי שיפט 2.3 שווה, יוצא לי 34.206 בזווית מינוס 37.87, זה בוולט אמפר, ואז זה קוראים פי טוטל, זה בוואטים, זה הספק על נגדים, זה קיו טוטל, זה הספק עיוור, נלמד הכל, זה בוורים, זה הספק על קבלים וסלילים, זה אס טוטל, השקלול של שני הספקים, זה ביחידות וולט אמפר, וזה פי, אוקיי? ומה שהוא ביקש, זה ההספק על הנגדים במעגל. ההספק על הנגדים במעגל, פי טוטל שווה 27 וט. זאת התוצאה. איך הגעתי, מה המשמעות, מה זה הנוסחה וכו', זה בלי נדר יהיה אחרי חג פסח. אבי, מה זה זד גג שם? זה זד צמוד, זה לא בדיוק זד גג.